יש ספר שנקרא הילדים אתגר. ספר חמוד, הוא כבר הוציא אותו בהוצאה השנייה. הוא אומר שם ש... הוא מדבר על חינוך ילדים, כן? אבל הוא מדבר על, על רעיון שאדם צריך להתמודד עם המציאות וללמוד לחיות איתה. לצורך העניין, יש מציאות שלא תמיד יכול לשנות. זו אשתך, אוקיי? עכשיו בוא נראה. להחליף אותה, עזוב. הייתה איזו אישה שבאה לאחד החברים שלי, הוא יועץ נישואים. היא באה מתבכיינת, היא משוררת, כאילו, היא אומנית, אומנית בנפש. היא אמרה לו, כבוד הרב, אני רוצה להתגרש. נמאס לי מהבעל הזה, אני מבוזבזת. היא עמדה על סף גירושין. אותו חבר, הוא אישיות מאוד חשובה, סתם אני את השם שלו, הרב שמחה כהן. אני אומר לכם, זה סתם, אני מחזיק ממנו בתור אדם של יועץ זוגיות, באמת שכמו ומעלה. אז הוא ישר הוריד על הקרקע, וזה מאוד חשוב, להוריד את האנשים לקרקע מהר מאוד. אומר לה, גברת, סליחה שאני אומר לך את זה. את לא צעירה. מה את חושבת, שבחוץ מחכה לך כאילו שיירת גברים? כולם מחכים רק שהוד רומם מוטה תשתחרר פה מכבלי הבעל הקודם, ויאמצו אותך, א', ב', מי אמר שהבעל השני באמת יעריך את האומנות שבך? ואם הוא יעריך את האומנות שבך, מי אמר שהוא יסתדר עם הילדים שלך? ואם הוא יסתדר עם הילדים שלך, יכול להיות שגם לא יהיה ילדים? ואז יום אחד תקבלי טלפון, פתאום כזה שיגידו לך, תדעי לך, הילדים שלך מרביצים לילדים שלו, והילדים שלכם מפרידים שם. לך תדעי מה חבל לך. יותר מזה, את ההורים שלה, שלו את כבר מכירה. ההורים חדשים, מי אמר שתסדרי איתם? מי אמר שיהיה לכם טוב ביחד? שיקולים שהיא לא לקחה לפני כן. תוריד את הכנפיים. הוא אמר לה, סיפור אחרון, שבשבילם נהיה מוסר השכל גדול. הוא אמר לה, היה פעם יהודי שהתחנן לרב שייתן לו גט מאשתו. ואשתו סרבה לתת גט. התחנן לרב, צדר לנו גט, צדר לנו גט. ואשתו עומד, לא מוכנה, לא רוצה גט. חצי שנה סחבה אותו, סחבה אותו, סחבה אותו, עד שהועילה בטובה, נתנה לו גט. הם התגרשו. הוא כל כך שמח בגירושין, עשה מסיבה אחת שלמה. שבוע לאחר מכן הוא בא לרב, אומר, מגיע לי בזל טוב, אני מתחתן. אמר לו, רב, איזה יופי, אבל קצת מהר, אבל יופי. עם מי? אומר, עם אשתי לשעבר. אמר, תגיד, אתה בסדר אתה? חצי שנה בכית לי, רוצה גינגי, גינגי. עכשיו תתחתן את עוד פעם. אמר, תראה, בתור אישה שנייה דווקא היא לא רעה. מי שיחשוב על זה, אתה תראה כמה זה חכם. אתה בטענו לי... אם אתה עכשיו, אתה יודע מה? בוא נגיד, אוקיי, אני מתגרש עכשיו, בתור איש דווקא, אתה יודע מה? תראה בחורה טובה. ואני אומר לכם, מניסיון של הרבה מאוד יוצאי נישואים, כאשר הם היו צריכים לעשות טבלה, כל בן אדם שיש לו צרות עם אשתו או בעלה, כן? הם היו צריכים לעשות רשימה של פלוסים ומינוסים. רוב הפעמים, היתרונות עלו על החסרונות של הבן הזוג. למרות שלא רצו להתגרש, נמאס להם. היתרונות היו עולים על החסרונות. כי לצערנו הרב, טבע האדם לראות את השחור, או יותר מזה, מה שכבר יש, הוא לוקח כמובן מאליו. וכל מה שהוא מתמקד, זה במה שאין לו. כל הזמן, מה שאין לו.